Who's this here? Johnny, the man, Johnny, and the guy, she's meeting. Hi, Johnny. Is it Motte? Is it Motte? Is it Motte? Is it Motte? No. No, not your name. Can. מה שלומך? את מתעדת את הכל, אה? אני יודע מה היה. אנחנו בזכותי חיים בכלל עם המופע המשותף. אל תשכח איזה קצרעות זה היה, זה אפילו בזמננו היה קצרעות. גם לנו היה קצרעות. איפה לא היה קצרעות? מה הייתה? מה קורה?
היה שיר יותר שמח